מה זאת אומרת מה זה אינפלציה? באמת? אתם לא יודעים מה זה אינפלציה? בוא נאמר שקורה מצב שכל המחירים בארץ עולים, או בכלל בשוק, כל שוק כלשהו. זאת אומרת שהערך של הכסף יורד, קטן, זה ממש פשוט. ואיפה אני יודע מה זה אינפלציה? אינפלציה זה שמייצרים יותר מדי כסף ואז הערך שלו יורד ואז נהיה אינפלציה. המדד עולה, המשק מתייקר ואז נהיה אינפלציה. מה זה מה? אינפלציה. למה את מתחילה אותנו? מה זה אינפלציה? אם היא יורדת, ואם היא עולה? גם טוב, בגלל שהיא זזה. אינפלציה זה כשיש פער נורא גדול בין העניים לעשירים. זהו, זה מה שאני יודעת על אינפלציה. מה זה אינפלציה? שהממשלה משעמם להם, הם צריכים כסף, אז הם מרימים את כל המחירים, ואז הם גורמים לאינפלציה. הם יורדים על הפועלים ועל העם, ולעצמם הם לא מזיקים בכלל. רק הם באים ונופלים על העצמאים ועל כל הפשוטי העם, זה הכל.